אתה מדבר בכל רם. עולה? כל זה מעצבן לך? לא, לא, אתה מדבר. אתה חושב שאם אני אשים את יד ליד הגדר, אחד מהאחרים יבוא אליי? הוא לא יבוא, הוא רק ינסה לנשוך אותך. למה? כי הוא יחשוב שאת מביאה לו אוכל. אני חושב שהאצבע שלך לא מאכילים אוכל. אותו כל הזמן. אם את באה ונותנת לו אצבע לפה, אז הוא יחשוב שאת נותנת לו אוכל, כי הוא רגיל שילדים מאכילים אותם כל הזמן. הבנת? איפה יש להם אוכל? מה? איפה יש להם אוכל? אבל אנחנו מאכילים אותם, יש להם בפנים מלא אוכל בדרך כלל. ולילדים אנחנו נותנים להאכיל אותם עם איזה גזר או משהו. בא לי גם להאכיל אותם. בואי תראי. בואי. שימי את הידיים שלך ככה. תני לו שיהיה כמה ידיים שלך כזה. חמקי אותו, תנדדי אותו, חמקי אותו, נשפי אותו. לא, לא להפיל אותו. צריכה להחזיק אותו כמו תינוק, בידיים ככה. כמו שמחזיקים. מלמטה. מלמטה, ממי. לא לפחד מהרגליים הקטנות שלו. אין לו כלום. הוא רק נולד לפני שבוע. וואו, בן שים שבוע. אותו גם על השולחן. את יכולה, אבל אני אגיד לך, לא, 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 לא. הידיים. תחזיקי אותו ככה ואנחנו כבר לוקחים אותו בחזרה. אני לא רוצה לחזור, בא לי גם להאכיל. כי הוא בטח שבא לך. תינוק בן שבוע, הוא לא כל כך אוהב